אז מה בעצם התקופה הזאת מבקשת מאיתנו? היא מבקשת מאיתנו בעצם ללמוד כל מיני שיעורים נשמתיים, כל מיני שיעורים רוחניים, שכשאנחנו לומדים אותם, אז נעשה לנו הרבה יותר קל, הרבה יותר קל והרבה יותר כיף והרבה יותר שמח והרבה יותר שופע והרבה יותר נעים, והכל משתנה סביבנו. אז היום אני רוצה לדבר איתכם בין היתר על איזה שיעורים רוחניים בעצם התקופה הזאת מלמדת אותנו, במיוחד עם דגש על הנושא של שפע. אני אדבר כי אני אה, מורה לשפע, העסק שלי לא סתם נקרא להיות מגדלת לשפע וניסים, ובעצם החומרים שקיבלתי, חלקם, הם בעצם התקבלו במקור בשביל השדרוג של הקורס שלי של עליות מגדלת לשפע וניסים, שבקרוב פעם בכמה שנים אני מקבלת קריאה, מקבלת מסר לשדרג את הקורס ולהעביר אותו שוב בזמן אמת, כי בדרך כלל זה קורס אינטרנטי, וזה משהו שהולך להיות בקרוב. מרוב שהתרגשתי מהתהליך שאני עברתי עם החומרים ועם הדברים, אז עלה לי, מה, זה כל כך חשוב שבא לי לפתוח את זה בכלל, לפחות חלק מהדברים ככה לעוד אנשים. אז בגלל זה הבאתי את זה. כמובן לא את כל מה שקיבלתי, אבל חלק מהדברים הם ממש כאן, ואני חושבת שעצם ההיזכרות של הדברים וכוונת הלב לשים בכיוון הזה, זה כבר יכול לעשות פלאים. אז מה בעצם אנחנו אמורים ללמוד, ואיזה מעלות רוחניות אנחנו אמורות ללמוד בשביל שנוכל באמת לעבור את התקופה הזאת בטוב, לעבור את התקופה הזאת באור, לעבור את התקופה הזאת בשפע. השיעור הראשון, כמו שאני רואה אותו, זה לצאת מתודעה של קורבנות ומסכנות לתודעה של קוסמת יוצרת מציאות, בוראת מציאות, להיזכר בקוסמת הממגנטת שאנחנו, אוקיי? והיא קיימת בתוך כל אחת מאיתנו, אותה קוסמת ממגנטת. התקופה הזאת כל כך קל להישאב לתוך הדרמה ולתוך המסכנות ולתוך האומללות ולתוך הקורבנות ולחשוב כמה זה עובד לשני הכיוונים, גם לאיך שאני רואה אנשים מסביב, כלומר איך אני מסתכלת על העולם ועל מה שקורה ואיך אני מתייחסת לכל האנשים מסביב, שאני רואה, שאני פוגשת סבל, שאני פוגשת כאב, אוקיי? אז אני מודה שאני במשך שנים